רק רגע, אדיר סידן הסגן? מה שאנחנו עושים עכשיו זה המולדת של אדיר שלא נגמר, ואני רוצה שתשני את היד איתו שלך סולה ולא בלי הפרצופים האלה, כי זה לא נראה לך את זה מצרה מאוד יפה. כמו שאתה רוצה שתחסו לך בקרות, יחסי לאחרים בקרות. ושתעשה ככה, עם כל הממד שעשינו פה זה ממש לא נעים, בסדר? אז זה המולדת של אדיר היום, בואו כולם, בואו כולם. אנחנו נשאיר לאדיר יום הולדת, מה שלא שרנו לו כשהייתי בבית חולים. איזה כיף, יואו, יואו. אוקיי? אני מתרגל. זה חשוב לנו, בואו. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to אדיר. אתה חייב לשנות את הריקוד הזה. Happy birthday to you. יאללה, מוכנים? אחת, שתיים. וואו. 23 לאקוס, 23 לארבע וחמש, זהו, זה כאילו היית בגיל שש. וואי וואי, סולה, עברת אותי אפילו. חיבוקים אל השיקות. Happy birthday! עכשיו זה הכיסא שלי. יאסי, יאיבה! Guys, tell us happy birthday, לא צריך לחפש אתכם. תביאו, יאי, יאי, יאי. תגיד happy birthday. Happy birthday!